כדאי לעשות בשביל קידום. אז מה בעצם קורה שם במשרד ואיך כדאי לנו הנשים להתקדם במקום העבודה שלנו? מה שקורה הוא פשוט מאוד, אנחנו הנשים בניגוד לגברים מפחיתות בדרך כלל בערך הישגנו או מייחסות את ההצלחות שלנו למזל או לעזרתם של אחרים. גם אם נהיה גאות מאוד בעצמנו, לא נחשוף זאת בעיני אחרים. אם מישהו יחמיא לנו על העבודה הנהדרת שעשינו, אנחנו עשויות להגיב בעזוב, זה כלום, או טוב, קיבלתי הרבה עזרה. אנחנו עושות זאת על מנת לשמר תחושה של שיתוף וקשר עם העמיתים שלנו. אנחנו מפחדות להצטייר כגאוותניות, כיהירות, מפחדות לאבד את תמיכתן של נשים אחרות בנו. אנחנו נוטות לחשוב שאם אכן אנו עובדות קשה, אחרים ישימו לב. להישגים שלנו, יכירו בהם, שוב בניגוד לגברים. אבל במקום העבודה, בכך שאנחנו מצטנעות וממיתות בערך הישגנו, נוצר הרושם שאנחנו פחות יעילות. בכך שאנחנו מייחסות את הישגנו לאחרים ולמזל, אנחנו גורמות לממונה להניח כי אכן איננו אחראיות להם, וכתוצאה מכך, לפקפק ביכולותינו. אבל אין כל רע בלהודות על המחמאה שקיבלנו ולהודיע בחיוך כן, גם אני ממש גאה בזה, ואחר כך להוסיף לא הייתי עושה זאת בלי עזרתם של איקס, וואי וזד. אין כל רע להתבלט, לקחת אחריות על ההצלחות שלנו ולידע את הסביבה. בעולם העבודה, אם לא ניטול אחריות על הצלחותינו, אף אחד לא ידע על כך ומישהו אחר ייטול אותה במקומנו, וכן, גם יקודם במקומנו. אז איך בעצם עושים זאת ועדיין שומרים על צניעות? עלינו לזכור שצניעות במקום העבודה קשורה להימנעות מזלזול באחרים. כל קידום אחר אינו פונקציה של חוסר צניעות. כשגבר מפרסם את עצמו ואומר דברים על עבודתו, אין זה אומר שהוא מזלזל באחרים, הוא רק מודיע לאחרים את העובדות על כך שניתן יהיה לסמוך עליו. לקדם את עצמכן על סמך תוצאות טובות זאת הערכה עצמית בריאה. על מנת לעמוד על שלנו ולהתבלט בעת העבודה עם גברים, עלינו להרבות בשימוש במילה אני ולהימנע מלהסתמך על המילה אנחנו. על מנת לעשות זאת נכון, כדאי להתאמן, לא להישמע או לא להרגיש יהירים. בהתחלה זה יהיה מביך ובלתי מוכר, אבל אחר כך יהפוך הדבר להיות טבעי וזורם. נשים וגברים שמקדמים את עצמם נכון, שולחים דוחות למעסיקים, מניחים להם לראות תכתובות חיוביות עם לקוחות וקולגות, מדווחים על רעיונות והצעות, יוצרים קשרים עם אחרים בארוחות צהריים או באירועים, ממלאים את המשרד בתעודות, פרסים, צילומים ומה לא. והרי מזמן נאמר, עשית ולא אמרת, משמע לא עשית. עכשיו אפשר להגיד, עשית ואמרת, משמע עשית.